מרכז ארצי חורף 18 אנגלית ראשון, שאלה 8. שאלה אחרונה בהשלמת משפטים, מוצר מילים קשה. Many Malaysians, כנראה ממלזיה, מלזים, of Chinese משהו, מוזר כי פה הם אמרו מלזים ופה Chinese, speak dialects that originated in southern China. אוקיי, אז הם מדברים על מלזים מסין משהו, שמדברים, דיאלקט זה ניב. הם מדברים בניב מסוים, שאוריג'ינייט זה מקורו בדרום, בדרום סין. אוקיי, בוא נראה מה יכול להיות קשור לי למשפט. אז intent זה כוונה מסוימת שיש לי, אוקיי? intend to. אז כוונה לא קשור, לא יכול להיות לי Chinese כוונה. אוקיי. content זה תוכן, זה אנחנו מכירים. דרך אגב, זה גם תוכן, אבל זה גם מישהו שהוא מרוצה ממשהו, אוקיי? יש במילים באנגלית הרבה פעמים כמה פירושים לאותה מילה. extent זה מדבר איתי על גודל מסוים, על מידה מסוימת. to extend זה להגדיל או להאריך. ו-descent, מי שאומר לעצמו descent זה ירידה וצודק ולא מבין איזו מילה מתאימה, אז descent זה גם מוצא. או שושלת. אוקיי? אז הרבה מלזים of Chinese, זאת אומרת שיש להם מוצא איפשהו סיני למלזים האלה, הם מדברים ניבים שמקורם בדרום סין, אוקיי? וכרגע זה מסתדר לי. באמת שהבנתי עוד משמעות של המילה descent.